אדום גזמים, דר ישראל פונזה הזר דולר. מופטס, מור, מרדום, שרוקרים בחרידה נזמים, הו דר ישראל. אילן יום יעזים. פונזה הזר דולר, יק דום גזמים. היפה נזמים אז, כשומעה נחרית. פונזה הזר דולר, יק דום גזמים. באו טלפון היסד היחדה, שאלו שיש, מיסטו צ'אר, מיסטו נור, תמאס בגירי. דוסטון העזיז, דוסטון העירוני, זמין הר ובחרי, מונזדה הזר דולר אז, מור. Listening to the Persian Dance Party. Persian Dance Party. Persian Dance Party. On IranianRadio.com. Iranian Radio, your radio. מצ'ח ריכטן, אז בין לב. בין בלם ישראל זמין הורו בחרים. פונזדה הזר דולר, יק דום זמין. איפה שכסה יתגה בגילה. מהה בעשת בגירים, כסונדיגי מה אונג'ה בהתאר משלה. פונזדה הזר דולר אז, יק דום זמין. השומרי, היסד וישדד, שבשיש בסצ'ר, נו, תמאס בגירים. נסים את הריוש, הוא יצא מהר
Chegando